כל החסרונות שיש לך בחיים זה בגלל שאת משתמשת בשכל. כל דבר את מנסה להבין למה זה ככה, מה הסיבה, מה המטרה, מה התכלית. אבל אתה כן אומר שצריך לחקור דברים ולשאול ולמה ומי אמר ככה ומי אמר... אני חוזר בי, זה טוב ששאלת, אני חוזר בי. באמת. טוב ששאלת, עכשיו אפשר להגיד את האמת. שמה? לא רק שלא צריך לחקור, אסור לחקור, שום דבר. אתה רואה, אתה אומר שאת הדברים הפכים. את לא מבינה שזה לא משנה אם תחקרי או לא. שם אני לא מבינה את ה... זה לא משנה אם תחקרי או לא, רק תבחרי צד. מה לבחור צד? תקשיבי, זה לא משנה... אבל כל צד שנבחר הוא לא טוב. שניהם טובים, נסביר לך. זה לא משנה אם מה שקורה לך תשאלי למה או לא. זה משנה אם תלכי עם זה עד הסוף או לא. אם תחליטי מהיום, כל דבר שקורה, אני אבין למה הוא קורה. לא הייתי לך שום שאלה. או הפוך, מהיום כל דבר שקורה, לא אכפת לי יותר למה הוא קורה. מה שקורה קורה לא מעניין אותי למה, לא מעניין אותי מה מטרה, לא מעניין אותי למה, לא מעניין אותי מה זה אומר, לא מעניין אותי כלום. אותו דבר, תגיד, אותו נקודה. הבעיה היא שמה קורה אצלך, אז חלק מהדברים את שואלת למה זה קורה, וחלק מהדברים את אומרת, עזוב, אין לי כוח לבדוק. או לא אכפת לי למה זה קורה, ואז מסתבכת עם עצמך. תבחרי צד. עכשיו אם את מרגישה שהשכל שלך חלש, תבחרי את הצד שלא להפעיל את השכל. דווקא, כן, אני צריכה לבחור את הצד שלא להפעיל את השכל. יפה, יפה, נכון. תבחרי את הצד שלא להפעיל את השכל. מהיום, לא משנה מה קורה, את לא מנסה להבין למה זה קורה. איזה שיקור בהכרה. את יותר לא מנסה להבין למה זה קורה. אין לך. את הולכת ברחוב, מישהו מקלל אותך, אל תשאלי, למה הוא קילל אותי? לא אכפת לי למה הוא קילל אותי, לא אינם שלי. לא, אבל יש לי את הרצון הזה, כן לשאול. לא, אני כן רוצה להבין. יפה, אם את שואלת למה הוא קילל אותך, אז תבררי עד הסוף למה הוא רצה את זה, ולמה הוא חשב את זה, ולמה הוא הבין את זה, ולמה דווקא ככה, הכל. תבחרי צד, או שאת מבררת עד הסוף. אז אפשר גם וגם? בחלק מהדברים בלי שכל, בחלק מהדברים עם שכל? אפשר, אבל ככה סובלים. אני צוחק אותך. לא, אני תיארתי את הסצנה שבן אדם הולך ברחוב, מישהו קלל אותו. ואז הוא בא לבן אדם הזה שקלל אותו, אבל למה, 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 הוא חופר לו, ואז זה שקלל אותו, הוא מתחיל להתחנן עליו, לא, תעזור אותי, בבקשה, סליחה שתנה את זה, תרד ממני רק, תפסיק לשאול שאלות. קחי נגיד חתול. לא, אבל למה, למה, למה... קחי נגיד חתול, באופן יחסי. עד הסוף. חברים. למה מה שהוא תיאר זה לא נכון? כי אם מישהו מקלל אותך ברחוב, את צריכה לתחקר את עצמך, למה? לא אותו, רק פעם אחת מנה בגלל. מה זה משנה? אתה יכול, בבקשה... תקשיבי. אם עכשיו נגיד את מקללת חתול, החתול מגיב? לא. הוא מגיב, הוא בורח. אם אני מקללת אותו? אוקיי, אם את מקללת חתול, הוא מגיב? לא. אוקיי, ואם את צוחקת עליו אבן? כן. יפה. קיר, אם את מקללת אותו, הוא מגיב? לא. אם את זורקת עליו ממנה? גם לא. הוא מגיב, הוא יכול פתאום ליפול. לברוח כן, ממך, כן. נכון? כן. אם תזרקי על הקיר הזה כן. בלוק חזק, הקיר כן. הזה יברח, הוא ייפול. אם נגיד תזרקי על הקיר הזה אבן, הוא ייפול? לא, אם תזרקי עליו, אם תבוא עם דלה, עם דחפור. הוא בורח, הוא נפגע, הוא לא באגו. לעומת זאת, יש ישות אחת בעולם, שאם גם אם זורקים על האבן, היא לא קורה לה כלום. מי זאת? הישות שלא קיימת, את רואה פה את הפיל, הפיל שעכשיו נמצא פה, אם אני אזרוק עליו ואני אקרא לו משהו. אז הכלום זה הצד שבלי שכל? בדיוק, את צריכה להגיע למצב שאת מתייחסת לעצמך כאילו את לא קיימת בכלל. צריך לבחינתך, את הולכת ברחוב מישהו יורה, קורה משהו, כלום. את מגיבה כאילו היית מגיבה אם לא היית קיימת. אז מה אני אעשה עם האגו? כלום. מה אני אעשה איתו? הוא יקפוץ, הוא יוצא להתגורר, הוא יוצא ל... אה? מי זה הוא? כאילו... אני מסביר לך, אין שכל זה לצד השני. את יותר לא מתערבת בכלום, כל מה שקורה קורה, את לא מתערבת. לא מביאה יותר את דעתך. מה, את באמת חייבת להגיד מה את חושבת? את לא יכולה פעם אחת לתת למציאות לעשות מה שהיא רוצה ולשתוק? כל מה שהיא רוצה? מה שהיא רוצה, מצוות, תראי, בסוף היא בכל מקרה תעשה מה שהיא רוצה. רק השאלה, אם את מוכנה לשתוק או לא? לא, לא. לא תמיד אני רוצה, כאילו... את חייבת לה בידתך? את לא יכולה לתת לה מצוות לעשות מה שהיא רוצה ולשתוק? לא בכל הדברים. בחלק מהדברים, כן, לא בכל הדברים אני יכולה לשתוק. לא בכל, לא בהכל. לפעמים יש מצבים שאני צריכה להילחם בך.
לפעמים אני... אני צריכה להילחם איתה. אני מרגישה שאני... את נלחמת במציאות? כן. איך, באיזה אמצעים? באמצעים שלה. את חושבת לקחת לגנוב לנשק וללחם מה? לא, אני צריכה להבין את זה. אז דברי, מה את מנסה להבין? מה זה להיות כלום? אין שאלה כלום. מה זה להיות כלום? מה זה להיות כלום? זומבי לגמרי. לא, זומבי זה לא כלום. פחות מזומבי. פיל שנמצא פה, על מה הוא חושב? כלום. על זה לחשוב, ככה. להיות ראי. יש משפט לרבי נחמן שאומר, החוכמה מאין תימצא, שמישהו חכם, הוא משים את עצמו כאילו הוא אין, כאילו הוא אין. אתה לא קיים. את קיימת? את קיימת? אם אני קיימת? יש לך הוכחות שאת קיימת? לא. אז למה את אומרת שאת קיימת? אז את מאמינה. יש לך הוכחות חותכות 100% שאת קיימת? לא, ממש לא. אז למה את מאמינה לזה? ואת מזה גם עם הסבת. אני ממליץ לך להפסיק להאמין שאת קיימת. ואז, אוקיי. ואז לא תהיה לך יותר שום שאלה. מוכנה לוותר על הקיום שלך, ובמכה אחת מבטלו לך על הסבל, על האושר, על כל המשחק הזה. הסבל אני מוכנה, על האושר אני עוד לא שרוע. אוקיי, אז תישארי, תמשיכי לשחק, כאן שתחליטי. עד שאני אוותר על האושר? תראה, אם את כל כך מאושרת, אז תישארי. שחקי. אבל אני לא מרגישה את התחושה של השלמות, וזה מה שזה, שאני אשלם. אבל אין שלמות, איך את רוצה שלמות? אתה אומר שהאין זה השלמות. נכון, אבל את לא מוכנה להיות שם. אני מוכנה? תהיי שם. איך? יש. תפסיקי לשאול שאלות על כל דבר. למה? את צריכה להחליט. כשאת שואלת שאלות, השכל מתחיל לעבוד, ואז הוא מייצר לך חוסר שלמות. את רוצה להציג לעצמך. למה את שואלת למה את שואלת? אתה לא צריך לך. אבל אני לא אכפת לי. אני מסביר לך עוד פעם, מה את רוצה? אני רוצה להרגיש. יפה. אל תשאלי יותר שאלות. אני רוצה להרגיש. כלום, זהו, תחליטי. מעכשיו אני לא שואלת כלום בשום נושא בעולם. לא שואלת מה יש לי יכול לצהריים, לא שואלת מה יהיה מחר, לא שואלת אם תפרוץ מלחמה מה אני אעשה, לא שואלת כלום בשום נושא בעולם. בשום נושא בעולם. אם תפרוץ מלחמה. הפיל שואל מה יקרה אם תפרוץ מלחמה? הפיל שנמצא פה עכשיו, הוא שואל? הפיל שנמצא פה שלא קיים. הוא שואל? לא. אז למה את שואלת? אבל איך אפשר להגיע למצב הזה? אמרתי לך, תפסיקי לשאול שאלות, עוד פעם את שואלת שאלות. חוץ מלשאול שאלות. זה לא להיות קיים, אתה מדבר על... מי מסביר לך? או שתבחרי להשתמש בשכל, או שתבחרי לא להשתמש בו, זה הכל. תבחרי צהל, שזה לא משנה. עוד פעם, לא משנה. שזה אותו דבר? אותו דבר. רק תבחרי צהל. אבל אם זה אותו דבר, למה אני צריכה לבחור צהל? רק תבחרי צהל. כי בסוף צריך להחליט, לפה ימין או שמאלה. זה מה שאמרתי קודם. בסוף מגיעים לשם, אתה יכול משם, אתה יכול משם. את צריכה להגיע לשם, שאתה יכול להגיע ככה, את יכולה להגיע ככה. כי זה לא משנה בעצם. נכון. אפשר לשלב? שלב זה הכי גרוע. אני לא מבינה, אם זה אותו דבר, אז למה צריך לבחור? למה צריך לבחור בסדר? אם זה אותו דבר, אם ללכת ככה, עם שכל או בלי שכל, למה אני צריכה לבחור בכלל? אז מה את מציעה לעשות? אני לא יודעת. לא, לא, את לא הבנת, את לא הבנת. הכוונה היא שבסוף, לא משנה באיזה דרך תלכי, תגיעי לאותו מקום. אבל עדיין צריך להחליט באיזה דרך הולכים. אני צריכה לבחור איזה דרך טובה לי, נוכל לי. לא, מה שבא לך, מה שזורם לך, זה לא משנה. אבל אם החלטת להצמד לדרך משנה, תצמדי לדרך הזאת. אוקיי, בוא נניח שבחרתי בדרך של יש שכל.
אני יודע. שם אני חובה כאילו קשיים. תקשיבי, אני מסביר לך משהו פשוט, מניסיון, אוקיי? מצד האמת באמת, לזרוק את השכל לגמרי ולהשתמש בו לגמרי זה קשה באותו מידה. אל תחשבי שלא להשתמש בשכל, זה יותר קל מלהשתמש בו עד הסוף. זה אותו קושי. עכשיו, נגיד לך, תזרקי את השכל, זה סתם. אל תאמיני למחשבות שלך. זה לא יעבוד. כי תמיד יהיה לך את הספק, למה שלא יאמין? אני אומר לך, שבי, תבדקי, ואז כשתמציא את התשובה, אז לא תהיה לך שאלה. כל דבר, תבדקי, תמשיכי לבדוק, ולאט לאט דברים מסתדרים, וזה... זה העניין שאני בודקת. נו. ואז אני מסתבכת, ואז אני מתייאשת. נו, אז תפסיקי לחפש, זאת בדיוק המטרה. המטרה בסוף זה שתחפשי ותתייאשי, זאת המטרה. אז למה למרות שאת מתייאשת, את עדיין לא מרגישה מאושרת? תקשיבי, המטרה של כל החיפוש זה בסוף להתייאש ולהיות מאושר. להתייאש ולהיות מאושר. זאת המטרה. אז למה את לא מתייאשת? כי את לא בטוחה שסיימת לחפש. למה אני לא מתייאשת? אני אומר לך שבסוף המטרה היא להתייאש, ואז להגיד, אני לא מחפשת יותר, ואז אם את לא מחפשת יותר, את בעצם מאושרת. אפשר גם להגיד שאתה מאושר או שאתה לא אומר לעצמך שאתה מאושר. אז למה את, למרות שאת מחפשת ומתייאשת, זה לא מביא אותך לאושר, כי את מתייאשת מוקדם מדי. זאת הבעיה, את צריכה להתייאש רק כשלא לך יותר כוח. את מתייאשת כשעוד יש לך קצת כוח. יש בן אדם שהוא, נגיד, מראה משקולות, נגיד, הוא מפסיק להרים אותם כשיש לו עוד קצת כוח. הוא צריך להחזיר את המשקולת למקום. יש בן אדם שהוא מתעלף תוך כדי. אז הוא כבר לא יכול להמשיך הלאה, הוא מת, כאילו, אתה מבינה? את צריכה להתייאש רק כשזה יהרוג אותך. אם את אומרת, טוב, אין לי יותר כוח, אני מפסיקה, אז יש לך עוד כוח. רק כשזה יהרוג אותי? כן. כן, כן. או שתנצחי את זה. את מתייאשת מוקדם מדי, אני מסביר לך שיש לך מטרות שאת מציבה. את מתייאשת לפני שנתת את 100% שלך. אם היית בטוחה שנתת את 100% שלך, לא הייתה שאלה, היית אומרת, בסדר, ניסיתי, לא הצלחתי, נגמר. אם אני מוגבלת שכלית, אז מה? את בטוחה שאת מוגבלת שכלית? נראה לי ככה. אוקיי, אז תנתמה. כשאני נתקעת, זה נראה לי שבאמת יש לי עוד בעיה. אני אשאל אותך שאלה, דברים שאת מבינה היום, לפני שנה הבנת אותם? לא. דברים שהבנת לפני שנה, לפני 3 שנים, הבנת אותם? עכשיו, לפני 5 שנים, היו דברים שלא חשבת שיש אפשרות להבין אותם בכלל, והנה הבנת אותם. מה זה מראה? יש לך יכולת, רק שלפעמים זה לוקח זמן. את יכולה עכשיו הכל להגיע לסין בשנייה? בשנייה, לא. אוקיי, אבל את יכולה לצעוד. אם תתחיל, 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 בסוף תגיע, נכון? אני יכולה גם להתייאש בדרך. אז תתייאשי. אבל תחליטי, אבל תקשיב, אם את מתייאשת, את לא חוזרת לזה יותר. מה הבנת? מה אולי הבנת? לא התייאשתי, אני לא מתייאשת עד הסוף. ולמה את לא מתיישת עד הסוף? כי את לא מזיעה לפני כן עד הסוף. נראה לי שכאילו אני רוצה את 100% שלי, נראה לי כאילו... זאת הבעיה, הבעיה שזה רק נראה לך, זאת בדיוק הבעיה. הכל זה בנראה לי, בנדמה לי. אין נראה לי, יש, נתתי את 100% והפסקתי לחפש. וזהו. אז מה אתה רוצה להבין, שאני עוד אלוהים שלך, מה... אפשר כאילו, זה... לא, את יכולה להיכנע, את יכולה להיכנע מתי שבא לך. ואז מה? אם תיקני, אז אלוהים יבדוק אותך 3 פעמים, יש לו אחר המבחן. 3 פעמים הוא יבחן אותך. איך הוא יבחן אותך? הוא ייתן לך לרצות משהו, הוא יעשה הפוך. הוא ייתן לך גם תחושה שאת יכולה לשנות את זה. יבדוק, בוא נראה מה היא עושה. האם היא תחליט לנסות לשנות, או שהיא תגיד לא, אני יותר לא משנה כלום. 3 פעמים. אם הוא בודק אותך 3 פעמים ואת עומדת, אותך ככה מתקבלת לצוות. את הופכת להיות כמוהו. אני אסביר לך, זה כמו בכלא נגיד.
נגיד שרוצים לדעת אם נכנעת, מה עושים? אומרים, נעשה מלכודת, מה נעשה? שם אותך בכלא, נגיד? לא, לא, אבל אז עושים, פותחים את הדלת, אומרים, בוא נראה מי תברח. עכשיו, אם את מנסה לברוח, אומרים, אז היא לא באמת נכנעה. אבל יש בן אדם שגם עם הדלת פתוחה, ואין שומרים, ואין כלום, ובכל זאת לא, הוא לא בורח. זה מראה שהוא באמת רוצה להישאר שם. ולמה? אז מה שהמציאות תעשה, מה? תראי, יש לך שלוש הזדמנויות. הנה, אחד לא מספיק, מה אכפת לך? אם את נכנן באמת, שיבדקו אותך 100 פעמים, למה את מה אכפת לך אם זה 3 או 1? ראית, אתה נלכה עוד פעם להתחכם. אני מסביר לך, יבדקו אותך, ייתנו לך אפשרות לשנות את המציאות, תקשיבי, תרגישי רע, ויהיה לך אפשרות לשנות את המציאות. בלי להתאמץ אפילו, או עם מאמץ הכי מינימלי, את כאילו לוחצת בכפתור קטן את משנה, יבדקו אותך, יתשנה את המציאות, בוא נראה. אם את תבחרי לא לשנות את המציאות, תגידי לא, זאת המציאות, אני לא משנה אותה. אפילו שתהיה לי אפשרות לשנות. אפילו שיהיה לך ממש רע, ושאת אפילו יכולה ללחוץ על כפתור ולשנות אותה, ואת לא תשני אותה. אז זה יהיה סימן למציאות, אוקיי, זאת עכשיו הפכה להיות משלנו. ואז את כבר הופכת להיות אלוהים, את מסתנכנת עם המערכת והכל בסדר. אבל מה קורה אצלך לפעמים? את לא מנסה לשנות המציאות כשאת לא מצליחה, אז פתאום אני מתעוררת בבוקר ואת אומרת, רגע, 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 אולי אני יכולה לחשוב לשנות המציאות? ואת עוד פעם מנסה לשנות המציאות. אז אומרים, היא לא באמת, כי היא לא באמת אוהבת את המציאות איך שהיא. ניתן לה לרוץ עוד קצת, נתעלל בה עוד קצת. אז אומרת, טוב, טוב, בסדר, אני מקבל את המציאות איך שהיא. ואז את כאילו מעמידה פנים כאילו הכל בסדר, ואז אחרי כמה היא צוברת כוח, אז עוד פעם, עוד פעם, את מתחילה מחלש. מה, את עושה משחק? מה זה המשחקים האלה? אם החלטת לעשות שלום עם המציאות, זהו. גם יש לך אפשרות לשנות אותה, את לא משנה אותה. אפילו שאני יכולה בשנייה לפתור את זה, לא פותרת. אם זאת המציאות, אני לא פותרת את זה. מי צריך להסביר את זה? אתה, כאילו, מה אתה אומר? מי צריך להסביר את זה לסוף? כן. למה אני צריך להסביר את זה? אני רגע לא ראיתי למה אני צריך להסביר את זה לסוף. רצו שתסביר. לא הבנתי מה אמרת. את אומרת שאני צריך להסביר את זה לסוף. למה אני צריך להסביר את זה לסוף? כדי שאנחנו נוכל להבין את זה. לא הבנתי, אבל למה אני צריך להסביר את זה לסוף? איך זה קשור לזה שאת תביני את זה? צריך. מתכוונת לומר שאת... רוצה שאני אסביר על הסוף. אני לא צריך להסביר על הסוף. מה את רוצה להבין? כאילו, משמע שמשמע עם מה שאתה אומר. משמע לך. מה שמשמע לי. יפה, יפה. זה שאתה נשאר נם, כאילו, זה שאתה מקבל את הדברים כמו שהם, מבלי לרצות לשנות את זה. ובמקום הזה, כאילו, זה בעצם הביטור, זה בעצם להיות, זה בעצם לוותר על עצמך, כאילו. אבל גם יש מצבים שהם טעונים שיפור או טעונים שינוי. הנה, התחלנו. עוד פעם את נותנת המלצות למציאות מה לעשות, מה שעשה לה מספיק טוב. לפעמים לא. את חושבת שאת יותר חכמה... הגעת לאיזושהי נקודה. הגעת לאיזושהי נקודה. את חושבת שאת יותר חכמה למציאות? לא. מתי הפעם האחרונה שהסתכלת לשמיים? ראית את השמיים לאחרונה? היום. מתי הפעם האחרונה? היום. באיזה שעה? בבוקר שיצאתי לילד. יפה, הסתכלת על השמיים, ראית איזה גדול זה? כן. עכשיו תארי לעצמך שיש כל המציאות מולך, ואת נותנת לה עצות מה לעשות, זה נראה לך הגיוני? לא. לא, זה טעון שיפור. את אומרת למציאות מה טעון שיפור, זה נראה לך הגיוני. יש את המציאות. אני לא יודע, יש נכון. את חושבת שאת יכולה להמליץ למציאות מה טעון שיפור? ביחס אליי. את יודעת, מי את שאת תגידי מה טוב לך? את יודעת מה טוב לך, את יודעת מה את רוצה? את אפילו מה את רוצה, את לא יודעת. את אומרת, מה טעון שיפור את למציאות? לא למציאות. מה את רוצה, את יודעת? מה את רוצה, את יודעת? שיהיה לי טוב. למה את רוצה שיהיה לך טוב? מה זה ייתן לך? יהיה לי טוב. מה זה ייתן לך? יהיה לי טוב. ואם לא יהיה לך טוב? אני לא רוצה בזה. למה לא? ואני רוצה לשנות את זה כדי שיהיה. מה עושה לך טוב, נגיד?
שקט נפשי. למה את רוצה שקט נפשי כדי שיהיה לך טוב? לא יכול להיות לך טוב בלי שקט נפשי? יכול גם להיות לך טוב. אז למה את רוצה שקט נפשי? כי זה אחד... רק שתבינו משהו, להגיד אני רוצה שיהיה לי טוב בלי להגיד מה זה טוב, אין איזה משמעות. אוקיי, אז כאילו אם אני אומר לה, למה את רוצה שיהיה לך טוב? אני חייבת. אוקיי, אז למה את חייבת שזה יהיה ככה? אז זה כאילו כמו לשאול למה את רוצה שיהיה לך טוב, זה אותו דבר. זה היופי. תשאל מישהו, למה את רוצה שיהיה לך טוב? לא יודע, חייב לרצות. אוקיי, מה עושה לך טוב זה? למה אתה חייב לרצות שזה יהיה סך כדי שיהיה לך טוב? והוא לא מוצא תשובה. זה כאילו כמו לשאול אותה, למה אתה רוצה שיהיה לך טוב? לא יודע למה. טוב, אני מנסה להבין. את יש לך הצעות לשיפור למציאות? זה לא מה שאני אומרת. אז מה את אומרת? לא, יש שוב פעם, יש למציאות, יש אותי. את תצטרכי, בשביל, את תצטרכי רק למות, לפגוש את אלוהים אם משתי מסתדר לך, ואז תתני לו את ההצעות שלך. מה את אומרת? אני אומרת שזה יכול להיות. אבל לא בטוח שתפגשי אותו. קודם כל, אני יכולה להגיד לך שפגשתי אותו. בדרכי שלי. מה הוא אמר לך? לא ללחוץ עליו. לא ללחוץ עליו. קודם כל הוא אמר לי שהוא קיים. תזכרי לי את האינדיאנים האלה שהוא חכה אומר לך, מה חשב, שהוא יגיד לך, אני לא קיים. לא, הוא חכה שהוא חכם. לא חכם ממנו שהוא קיים? כן. אוקיי. איך זה יודעת שזה היה הוא? אולי זה היה המחליף שלו? יכול להיות. אולי שלושה אמורים. ואחד מהם אמר, יאללה, בוא נשחק בה. יש לי את התחושה שמלווה אותי כל החיים. אותה תחושה שמלווה אותי כל החיים. מה שנולדת? מהרגע שנולדתי, מהרגע שאני זוכרת את זה. מהרגע הראשון? מהרגע שאני זוכרת את זה. ומה היה לפני? לא זוכרת. אוקיי, אז מה, טוב, סתם לא משנה. אז מה את אומרת בעצם? מה השורה התחתונה? שורה התחתונה, נחזור שנייה למה שהיא אמרה. שלהיות במקום של, של קבלה אמיתית, וקבלה אמיתית היא במקום שבעצם אתה מחליט לא להחליט. אתה מחליט לקבל את הדברים. לא, לא, עוד פעם אתה מחליט לא להחליט, אתה לא מחליט כלום, זהו. אתה לא מחליט כלום, אוקיי, אתה לא מביע דעה, אתה פשוט קיים, בוא. זורם עם זה, איך שזה, מה שזה, יפה. בקבלה שלמה. בדיוק. איך אתה קורא לבד? אבל השאלה היא... למה, אליה? למה שאלות? לכל איכשהו, אז איך אתה מחליט דברים? איך אתה עושה דברים? זה כמו שרובוט, תגיד לך, תגידי לי, אם אני לא אביע דעתי... תגיד לך, תודה רבה. מה זה מה זה עניין שלך? מה זה עניין שלך? מה קורה איתך? את יודעת מה זה טוב ומה זה רע? כן. איך את יודעת? אולי מה שאת חושבת את זה לא נכון. את רוצה להגיד שאם המציאות עושה משהו, את חושבת שזה רע? יש לך ראיות, הוכחות, משהו? הוכחות שזה רע? אז מה, את רוצה להגיד שהמציאות טועה בעצם? כאילו המציאות טועה ואת לא טועה. רק שנייה. אני לא אומרת. זה שהמציאות עשתה לי רע, כן? אני מרגישה רע. המציאות עשתה לך רע, המציאות עשתה משהו שאת חושבת שהוא רע. אני מרגישה שהוא רע. את בעצם טוענת, את בעצם טוענת שיכול להיות שהמציאות תטעה ותעשה לך דבר רע, ואת היא מספיק חכמה לעלות על זה ולקלוט שהיא עשתה לך משהו רע כאילו. ולגיד המציאות תשמעו, לאלוהים תשמע, אני יש לי יצאה את זה. נראה שככה אנחנו פועלים. אתה עובד אצלי. אה? נראה לי שזה ככה כן עובד. שזה עובד ככה. שאתה יש לך את האשליה לשליטה, אחי. אשליה, כן. לא הבנתי, זאת פעם, אז מה את אומרת? אני לא יכולה להשאיר את הדברים כמו שהם, בוא נחזור שנייה למה שזה, אם אני משאירה את הדברים ולא מקדמת את זה ולא מגיעה מנקודה א' לב' אז אני אשאר בנקודה א', אני לא אגיע לנקודה ב'. האם טוב זה רע? מה אכפת לך אם את נמצאת בנקודה א' או בנקודה ב'? אז מכתחילה זה אכפת לי. למה? כי זה מה הטעם לחיים. אם לא לעבור מנקודה א' לב'. מה הטעם לחיים? מה זאת אומרת? מה הטעם לחיים?
כאילו, מה שאתה אומר בעצם, אם אני יושבת בתוך חדר, אחד כל החדר שרת... יושבת על הספה, וכל החיים שלי יושבת על הספה. היה אחד שישב כל החיים על הספה. כן. אז יום אחד הוא חושב שהוא קם, הוא הולך לשם. הלך לעבור לספה אחרת. כן. אז אמרו לו, למה אתה עובר לספה אחרת? אמר, מה אתה בכם? יושבת על הספה הזאת? אז הוא הולך עכשיו על הספה אחרת, ואז הוא יושב על הספה אחרת, שענו לו, הוא רצה לחזור לפה. אמר, מה אתה בכם? יושבת שם? כאילו, מי החליט שאתה מחיים זה להיות שם? אולי אתה מחיים זה להישאר פה? אולי טעם החיים זה לעמוד בפיתויים, שיהיה לך מלא רצונות ולא תממשי אף אחד מהם. אולי זה טעם החיים. מי מחליט מהו טעם החיים? אוקיי, אז מה השאלה? לא, אתה תחליט את המוח עכשיו מסבורי. למה את הראש נפתח שלו? מה הבנת עכשיו שלו קודם? שזה לא משנה אם זה א' או ב', פה יש פוס ומינוס ופה יש פוס ומינוס, ובסופו של דבר אני מסתכל על דברים עד הסוף זאת אומרת. אז מה זה אומר? שלא משנה אם הלכת מאלף לבית או לא, אבל זה כבר ברמה הפילוסופית, ברמה המעשית, אני לא מצליחה להוריד את זה לקרקע. למה לך להוריד את זה לקרקע? מה יצא לך מזה? ליישם את זה. למה לך ליישם את זה? מה יצא לך מזה? שאלה מצוינת. אל תעשמי את זה, טוב טוב. מה זה ייתן לי? ייתן לי לצאת מהמשחק, למה שזה ייתן לי בקשה. נניח שהבנו. נניח. הבנו. מה זאת אומרת שלוש מבחנים האלה? לא באמת שלוש מבחנים, זה סתם היה מטאפורה. רבי נחמן אמר יש 70, רבי נחמן אמר... של סבתא, של סבא. רבי נחמן אמר שיש 70 פעם. קודם לתורה? לא, הוא אמר שלפני שמגלים לך את סודות התורה, אתה צריך לצעוק 70 קלים לא פחות. צריך 70 פעם לעמוד בניסיון, ואם 70 פעם תעמוד בניסיון, אז יגלו לך כאילו את מה שאתה רוצה לדעת. אני התפשרתי על 3. ואופן יחסי. זה לא באמת משנה. אם פעם אחת תעמוד במבחן באמת, עברת לשלב הבא. איזה מבחן? אמרתי לך. איזה מבחנים קטנים. אמרתי לך שתהיה מציאות. אמרת לי? כן. לך. מתי תהיה? מה זה שתהיה?